מוקדש לליה, מתמרה, יואב, רוני ושלי. ליה שלנו, שמך המיוחד לוקד עיני סופרים, ומציף אותם בהרמונות מלבבות, שיעור מוזיקלי הבורא מעצמו את הטעם לחיים. ליה שלנו, את צוחקת מכל הלב, אוהבת גם לנחור. שמך האגדי ננעץ היטב בלב כל משורר, ומשיב אותו מיד בחזרה אל האור. חזירים האהובים והיילים המריחים כל יען בשדה, הסתבנו עם קרן השמש שאת מביאה לכולם. נוודים עריריים המלטפים בחלום את בית השחי של אהובתיהן, התמלו ביחד עם המילים הנבנות שאת מבשרת לעולם. וכשיגיע אחד שיספוג את כל נימי נשמתך, את השיבי לו הלב המשפיח באורך.